שלום לכולם, אני סמיון. כל מה שקשור לאוכל תופס מקום מכובד בחיי. וטעמים הקולינריים שלי די מגוונים, אבל מכיוון שנולדתי וגדלתי בתשכנת, המקום של כבוד בשולחן שלי תמיד שמור למטבח האוזבקי ולמטבח של מרכז אסיה. אחד המעניינים ולא מוכרים מספיק זה מטבח של יהודי בוכרה. אחת המנות הדגל של המטבח הבוכרי זה בחש, הפלוב הירוק. ישנם שני סוגים של בחש, בשק ובסיר, שאותו נכין היום. בואו נתחיל. אוקיי, אז מה נצטרך היום? ראשית, אורז. אם בחש זה פלוב, אז כמובן אורז. נשאלת השאלה איזה. האמת, ממש לא משנה. העיקר לא מפוצץ בעמילן. הרי לא מגלגלים סושי ולא מבשלים ריזוטו. אצלנו בסמטי, קילו אחד. אוקיי, הלאה. משרים את האורז במים חמים עם 2 כפות מלח, לפחות לחצי שעה. הטמפרטורה של המים כ-60-65 מעלות. אוקיי, אם אין ברשותכם קומקום שמאפשר מדידה מדויקת של המים, אפשר להרתיח את המים ולהוסיף קצת יותר משליש של מים קרים. לגבי המלח, אין שום סיבה לדאוג, האורז סופג בדיוק כמה שהוא צריך. אם בחש זה הפלוב הירוק, אז נצטרך ירוק, והרבה. מסורתית, כוסברה זה הבסיס. אבל זה לא אומר שאי אפשר להשתמש בעשבים אחרים. בהחלט אפשר לגוון. שמיר, בזיליקום ופטרוזיליה יכולים גם להתקבל. יש לנו 4 צרורות של כוסברה וצרור אחד של שמיר. עכשיו החלק הבשרי שמסורתית מורכב מבשר, שומן וכבד. כמו בכל מסורת, גם כאן אפשר קצת לגוון ולהרשות לעצמנו טיפה חופש. כמובן מבלי לפגוע באופי הסופי של התבשיל. אפשר לדלג על כבד או שומן, אפשר להשתמש בכמה סוגים של בשר או לבחור סוג אחד, לא מעט תלוי בהעדפות האישיות. התבשיל הסופי יכול להיות מזין יותר או פחות, אפילו דיאטטיים בוחרים בחזה עוף למשל, או חלקים של בקר או כבש דלי שומן. בחרתי באסדו, 1.2 קילו ו-200 גרם של שומן כבש. מה עוד? בצל אחד גדול או 2 בינוניים. נצטרך הרבה תבלינים, מלח 3 כפות ופלפל שחור טחון או גרוס, עוד 3-4 כפות. שמן צמחי, אצלי שמן מזרעי ענבים, גם פה אפשר להשתמש בשמנים אחרים, למעט שמן זית, שיכול להשפיע על הטעמו הסופי של הבחש, הודות לארומה והטעם הדומיננטי שלו. אוקיי, מה עוד? יש לדאוג לקומקום עם מים רותחים בהישג יד. חותכים בשר לקוביות קטנות בגודל של 2-3 גרגירי אורז. חותכים לקוביות קטנות גם שומן כבש. מקצצים ירק דק. חותכים בצד לקוביות קטנות. אוי, הבצל הזה גרם לגבר לבכות. סיימנו עם החיתוכים, אפשר לעבור לבישול. אבל לפני חשוב להגיד כמה מילים לסיכום.
למרות הזמן הממושך שהחיתוך לוקח, עובדים אך ורק עם סכין. לא בלנדר ולא מטחנת בשר. תארו לעצמכם מה יצא אם נתפתה להשתמש במכשירים חשמליים. אחרי הברקה שכזאת, נקבל עיסה מלאה בנוזלים ותוצאה סופית תראה בהתאם. נקבל יופי של בולונז וממש לא בחש. אגב, אפשר להקפיא את הבשר לפני החיתוך. אז החיתוך יצא מדויק יותר. אבל אנא, לא להגזים עם ההקפאה, כי לא כל סכין תסבול את זה. את שלי אני מאוד אוהב ומשתדל לשמור על החדות שלו לאור הזמן. טוב, אפשר לעבור לבישול עצמו. מתחילים. מוזגים כחצי כוס של שמן בישול לתוך הסיר ומדליקים אש. מחממים את השמן, אז מוסיפים בשר. לאחר שבשר שינה את הצבע שלו, מוסיפים שומן כבש. ומערבבים כמובן. הייתי יכול להוסיף שומן כבש ממש בהתחלה, אבל מטרתי להפוך את התבשיל לעסיסי יותר, לכן עשיתי את זה עכשיו, לאחר שבקר קצת מבשל. הבשר במרקם הטוב, מוסיפים בצל. ומערבבים. וממשיכים עד שהבצל יהיה שקוף. חילול הקודש, קצת יין אף פעם לא נזיל, גם תוך כדי בישול. הבשר מתחיל להזיב, הבצל כמעט ונעלם, הנוזלים די התאדו, אנחנו מוסיפים קצת פחות מחצי כמות של הירק. לפני הירק מוסיפים חצי כמות של הפלפל והמלח, עדיין לא עשינו את זה. והרגע האמת. כמובן מערבבים מיד. איזה חגיגה. כל הזמן מערבבים. אוקיי. מוסיפים כחצי כוס של מים חמים ומשאירים את הסיר לאיזה רבע שעה 20 דקות מתחת למכסה. המכסה סגור, רבע שעה 20 דקות, ממניחים את האש לבינונית נמוכה. בינתיים שוטפים את האורז עד שהמים הופכים להיות שקופים. חוזרים על התהליך מספר פעמים עד שמקבלים את התוצאה הרצויה. המים שקופים, שופכים את כל המים וממשיכים. מערבבים את האורז השטוף עם הירק הנותר. אסיר על האש כ-20 דקות, זמן להוסיף את האורז. הרגע האמת. הוספנו את האורז, מערבבים. אגב, זה מה שמאפיין את התבשיל, מערבבים כל הזמן ובכל שלב. מלח שנותר והפלפל שנותר. סיימנו עם הטבלון. עכשיו מערבבים היטב. מוסיפים גם את המים. אורז לא מתבשל ללא נוכחות של המים. לא יותר מדי. האש גבוהה, מים רותחים. מטרתנו לבשל את האורז כמעט עד לרמה של מוכנות הסופית.
בשלב הראשוני מוסיפים מים כך שהם יכסו את האורז בסנטימטרים בודדים, ולאחר מכן, עד שהמים מתאדים, אנחנו פשוט בודקים את האורז, עד כמה הוא מוכן או לא. הבדיקה של האורז היא פשוטה ביותר. לוקח גרגיר בין האצבעות עם הלחיצה קטנה. אם הגרגיר נמח, אז האורז מוכן. אצלי כרגע לא, אז אני ממשיך לבשל. אם אני אצטרך עוד מים, אז אני אוסיף עוד טיפה. המים כמעט התאדו, האורז עדיין קשה, אז אני מוסיף טיפונת עוד. אנחנו מתקרבים לשלב הסופי. המים כמעט התאדו. אני מכסה את כל תכולת הסיר בפלטת הגשה, שהיא במקרה עכשיו מכסה את כל האורז. אגב, האורז כבר כמעט מוכן. מכסה את המכסה בבת קטנה. הוא סוגר את הסיר ומשאיר אותו בשקט לנוח לאיזה 20 דקות, ואז התיאבון אצלנו יעלה מדרגה. כמעט שכחתי. עכשיו זה תהליך האידוי, זה התהליך הסופי לפני שהתבשיל יהיה מוכן. אעביר אותו לאש הכי נמוכה שאני יכול להוציא מהקיריים שלי. השלב הסופי של הבישול, 20 דקות של אידוי. בינתיים יש לנו זמן עד שהכל יהיה מוכן. כמה מילים על מה שעשינו. הבד כותנה למעשה מונע גשם שיטפטף מהתחתית של המכסה לתוך הסיר, וזה ממש מה שאנחנו לא צריכים. הפלטת הגשה שהאורז מכוסה בה, היא יוצרת תרמוס יחד עם המכסה. עברו 20 דקות, הריח מגרה, בלוטות הטעם צועקות, יאללה אוכל! פותחים. הרגע האמת, מפרקים את הקונסטרוקציה שלנו. בפנים קצת חם, אז צריך לדאוג ליד. פסטיק. הערבוב האחרון. נראה משהו. וואו. הריח הגיע הזמן לטעום. האורז עשוי היטב. בשר רך. כוסברה. בתיאבון.